טוב, דוקטור. ציליאק? מה זה ציליאק? הגעתי לשירות לקוחות. זה לא כמו אלרגיה, זה רגישות. כתוב פה מילה מעובד. זה כמו אלרגיה. מעניין אם יש להם משהו בלי גלוטן. אסור לחם, אסור פסטה. ויטמין E מכיל גלוטן? אפילו לא פירור, אחי. מונוסודיום גלוטומט? מה זה מה יקרה לי? יש לכם תפריט ללא גלוטן? יש לכם מנות ללא גלוטן? יש לכם קינוחים ללא גלוטן? אתה יודע איזה יקר הכל? איזה יקר הכל. זה עובר בגנים. הלחמניה בלי גלוטן, נכון? מהצד של אשתי כנראה. זה בא מהצד של בעלי. סבתא של אשתי? בעלה. חמותי. היום יש תחליפים להכל. אורז עם גלוטן? מתרגלים. זה כמו לאכול כשר. קמח מצות עם גלוטן? אתה מרגיש יותר קליל. קוסקוס עם גלוטן? תראה איזה קליל אני. מה היא אמרה על האורז? מה עם קינוע, זה בלי גלוטן? ראית את המחאה של הצליאקים? איזה יקר הכל. לא משתנה לך שום דבר בחיים. זה שינה לנו את כל החיים. 20 שקל ל6 לחמניות? כל הדברים בלי גלוטן בחול. את כל המוצרים בלי גלוטן יש בארץ. יש לי מתכון מעולה. זה כמו לחמניה רגילה. זה כמו פסטה רגילה. היום זה פשוט טרנדי לאכול בלי גלוטן. זה בלי גלוטן, כן? מדונה, בר רפאלי, גווינט פלטרו. אתה יודע מי עוד אוכל בלי גלוטן? משה דץ. אצלנו כבר כל הבית בלי גלוטן. נראה לי היה בזה גלוטן. יש לכם אוכל ללא גלוטן לכלבים? גבר, את הלחמניות אני שם בכספת, לא במקרר. בכוסמת יש גלוטן? אומרים שיאיר לפיד איתנו. עוד אם זה גלוטן? גלוטן? עשי. אוקיי.